כל כך קשה להגיע לכאן למקום הזה, במיוחד שאני רואה פה את השכנים שלנו. כשאנחנו היינו פה בבית הזה, ובשעה 7:30 כבר הוא נרצח, ואשתו נרצחה אחר כך. הבית שלנו פה במקום אסטרטגי, מקום הכי מרכזי פה בקיבוץ, עולים למעלה, לקומה השנייה, אפשר לראות את כל הדרכים מסביב, וזה מה שהם עשו. חמל של 12 שעות פה בתוך הבית. הם הורידו, הפילו פה את הפרגולה כדי לעלות למעלה, ומשם הם היו יורים. מטורף. פשוט לא להאמין, לא להאמין מה שקורה כאן. לא להאמין. תסתכל לך על סוכה שלמה. זה. וואי, איזה טוב, בואו, תקשיבו מה שהולך כאן. לחדר השינה שלנו. תראה את הסלון כאן, זה לא יומן. אנחנו יושבים כאן בתוך הממד, בתוך הממד הזה, והם פה בוזזים ויורים ושורפים וצועקים אללהו אכבר כל היום. פה הייתה פינת אוכל, פה היה ספרי קודש במקום הזה שאבא שלי הביא לי, ופה עשינו קידוש כל הזמן, וכאן ספרי קודש היו כאן. יאללה, כל הספרים, כל הזיכרונות, כל האלבומים. כל האלבומים, אלוהים ישמור. לא כואב לי על הבית, האמת. לא כואב לי. כואב לי רק על אלה שמתו כבר, ושאינם. דבר אחד אני אומרת בכל הסיפור הזה, תודה לאלוהים שזה לא מובן מאליו שיצאנו משם. יצאנו 6 אנשים, ואחרי יומיים היינו 7 אנשים, עם הנכדה הראשונה שנולדה לי. זה נס, זה כבר נס. אנחנו אבל לא נוותר, אנחנו נקים את הכל מחדש. איפה שמנסים להרוג אותנו, אנחנו נצמח. זאת התקומה של עם ישראל. תסתכל, פה שמנו פה, לסתום פה את העשן. הנה, יש פה ספרים, עוד לפחות ספרים טובים. מדריך רוחני. כל בו לישועות, תפילות ובקשות, שלא נשרף, תודה לאל. אני רוצה לקחת את כל הספרים האלה. רגע, מה קורה שם בחדר ההוא? איך חיים של בן אדם יכולים להשתנות בשנייה? אני הכנתי פה סידור. היה צריך להיות לנו ילד שעולה לתורה, ואני נוהגת בבית הכנסת תמיד לתת סידור עם הקדשה. לא הספקתי לכתוב את ההקדשה. תראה איזה יופי, ירווין. תראה מה ניצל. תראה, לשבת קודש, לחלות. איך אלוהים ישאיר לנו בדיוק מה שאנחנו צריכים? תבדוק את התפילין שלך, ירווין. תפילין נשארות, תראו, איזה זכות. לא יומן, גם הסוכה, גם בית כנסת, תראה. וואי, איזה כיף. איזה עושר הדברים האלה עושים לי. בבקשה, תלית החתנים. נשאר לי לבנות שהתחתנו. תגידו, זה לא נס? אלוהים נותן לנו רמזים. מה מחכה לנו? חתונות או צמחות? בעזרת השם, גם זה יבוא. יצאנו מהממד משם. 6. את בעלך, הכלה. הבת שלי. הבן שלי והכלה, בשבוע 41, שהם באו להתארח ככה בסוכה, ולהתארח רגע לפני הלידה, והצלחנו להציל את השכן הזה, שהוא סמוך אלינו, גר לבד. זאת אומרת שהייתם פה 12 שעות, אז איך זה שמסביב אליכם ממש, ומה? כן, אבל אני רוצה להבין מבחינת טכנית. אין לי הסבר, אני אגיד לך, אין לי הסבר להרבה מאוד דברים. הם לא ירו לתוך... הם זרקו רימון על החלון של הממד. יריות, אנחנו שמענו שגוררים כלי נשק בקומה השנייה, עולים, יורדים במדרגות, שמענו אותם. זאת אומרת, בתוך הבית? בתוך הבית. ובעלי מחזיק את הידית, כאילו שחשבנו שהידית תחזיק. והם לא ניגשו, אני דבר אחד עשיתי. והייתה בי מין שלוות נפש שאין לי הסבר לדבר הזה בכלל. הרגשתי מאוד מאוד רגועה. לא הרגשתי שאני נלחצת. דאגתי רק שהילדים שלי יצאו בחיים, ואמרתי, הקדוש ברוך הוא, בסדר, אתה רוצה לקחת את חיי. הגעתי לגיל 70. זאת אומרת, תוך כדי את מדברת עם הקדוש ברוך. אני כל הזמן, ולא רק זה, הדבר היחידי שעשיתי, אני קראתי רק תהילים. ולמה הם לא שיחקו עם הידית שלנו, ולמה לא ניסו יש לנו שתי השערות. או שהם עסוקים מאוד
במשימה שלהם, כי הם, זה מקום מאוד מרכזי. הם יצאו להם, כאילו, להרוג, לרצוח, חזרו לכאן. כי חיילים אמרו לי שגם ראו כאן ששתו קפה וכל מיני כאלה. ולדעתנו, הם ידעו שאנחנו בפנים. הם ידעו. והשערה השנייה, שהבית פשוט עלה באש, וכבר לא הייתה להם גישה לממד. זה מה שהציל אותנו אולי בדיעבד. כי כשיצאנו מכאן, כל הבית בער. הם דופקים, דופקים שם כדי שאנחנו נצא, ואומרים בדיוק מי הם, איזה גדוד הם, איך קוראים לנו, ואנחנו לא פותחים את החלון. הבת שלי מתקשרת למעדה, ואז עונה למוחמד, ישר תקע את הטלפון, והם דופקים עוד פעם, תיצאו, הבית בוער. פחדנו שנפתח את החלון ונראה קנים שלופים, ואנחנו כבר לא כאן. זה היה פחד גדול. פתחנו, ואז הביתי התפרקה, ומרוץ, ויורים, ו... אני מדברת הרבה עם הקלות באחור. אני למדתי מסבתא שלי, היא אומרת לי, מה, תדברי ישר. כל מה שיש לך בלב. אני שאלתי את עצמי, הקלות באחור, למה הבאת אותי לכאן? והבנתי שלכל בן אדם יש שליחות בחיים. ואני חושבת שאולי השליחות שלי הייתה שנתיים אחרי שהגעתי לכאן, להקים את הבית אבות, ולאחר כמה שנים להקים את בית הכנסת. בית כנסת בכלל סיפור איך הוא קם. זה בית כנסת עם הרבה ניסים. נשים שלא ילדו ובאו ויולדות, ויש להם חתונות, חמישה חבר'ה עברו גיור בבית כנסת אצלנו מהקיבוץ, בריתות מילה, עשינו פעם ראשונה חלקה. כאילו אלוהים שם את בית הכנסת הזה, שהוא במקום חילוני, והשפה פה השתנתה, פתאום אתה שומע חג שמח, שבת שלום. Okay. יום כיפור, אתה יודע מה הולך כאן ביום כיפור? 200 אנשים מגיעים מהקיבוץ פה. אין מקום, את הנעילה אנחנו עושים בחוץ. עם שופרות. צריך לראה, יש לנו שופר תימני. זה הדרך שתמיד אני עושה לבית כנסת. כל יום שישי, שבת. פה זה בתים של אנשים. הנה, תסתכל. הכרת את כולם? בוודאי, בוודאי. חברים שלנו, אתה מבין, אתה אומר, רק אתמול ראיתי, רק אתמול דיברתי. אינם. משפחות, יצאנו, אתה יודע מה, גם לקבור אנשים, חברים. זה לא רק בן אדם אחד, אתה קובר משפחה שלמה. המוח לא תופס את הדבר הזה. אני חושבת שאני באופן שעוד לא הקלתי את זה. תראה ואת עסוקה. לא יאמן. המטרה היא להקים את הקיבוץ מחדש. לא ניתן לאף אחד לקחת את האדמה הזאת מאיתנו. אנחנו נחזור לכאן בשמחה ועם תקומה מאוד גדולה. תראה, אני בן אדם מאמין. אני אומרת, זה חבלי משיח, אין לי ספק. לא כולם יכולים להתחבר למה שאני אומרת, אבל זה בסדר. קורה כאן משהו מאוד מאוד רוחני, מאוד. אני סומכת שיש מי שמנהל את העולם הזה. באמת קטונתי, קטונתי מלהבין. ואם אני לא מבינה, אז את כל האנרגיות שלי, אני לא רוצה לנתב לכעס, אני רוצה לנתב אותם להודיה מלאה. כל כך הרבה מחשבות עוברות לי בראש. אבל אני רוצה לפגוש את החיילים. אני כל כך צמאה לראות אותם. להוביל את המקום הזה ממקום של הרבה אהבה, הרבה אמונה, כי בית כנסת לא יכול לקום כשיש מחלוקת. תודה, תודה. מה שאני עושה תמיד לחזנים, תודה רבה, זה חוזר אליי. וכך זה הוקם. ואני פתאום ככה חשבתי כשאלון, שהתקשר ואמר, אפשר להיכנס לבית כנסת? אמרתי, אלוהים, איזה מתנה נתת לי? הבית נשרף, הקיבוץ, שרוף כמעט כולו. המון חברים שלנו נרצחו, ומגיע איזה קול ממקום אחר שאומר, רגע, רגע, בוא נעצור, בוא נתפלל. ואמרתי, איזה מתנה, ומאז שאלון שולח לי סרטונים, אתם לא מבינים כמה כוח זה נותן לי הדבר הזה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם. הגומל לחייבים טובות, שגמלני כל טוב. אמן, שגמלך כל טוב, הוא יגמלך כל טוב.